אהלן, היום אני לוקח אתכם שוב לארכיון, לאביב 2007, דירת ניטור השמורה הסגורה של שמורת החולה. זכיתי לתעד קצת פעילות שבדרך כלל לא רואים אותה. מהלך האביב, השטחים הגדולים שבצפון מערב שמורה מוצפים, מדובר באחור רחב ידיים, מלא בפעילות של חיות בר. כך רואים את הקנית האפריקאית שרה, ואחת התופעות המרשימות היא בשעות הבוקר המוקדמות. הדרים הענקיים של חזירי בר נכנסים אל האחו כדי לראות בעשב הירוק, אבל לא רק. באחו הזה יש גם את אחת המושבות הגדולות ביותר של תמירונים בעמק החולה, וכשהחזירים עוברים הם שואבים הכל. אוכלים את העשב, אבל אם הם מוצאים קן עם ביצים, הלך על הקן, שלא לדבר על אפרוחים קטנים. התמירונים בהיסטריה. הם מלווים את השיירה, ולאורך כל המעבר שלהם אפשר לראות את התמירונים עסוקים במשיכת תשומת לב באמצעות תרגיל הציפור הפצועה. כאן אפשר לראות פרט שעושה את העבודה יפה מול חבורת גורים, והם באמת נמשכים אל הפעילות. לאורך כל המעבר התמירונים מרחפים מעל, דואגים מאוד מפני החזירים. אחת הסיבות שהניטור בשמורת החולה הוא כל כך חשוב, כיוון שבשמורה דוגר אחד הברווזים האדירים שיש לנו במדינת ישראל, זהו הברווז המשויש. הברווז המשויש נעלם עם ייבוש החולה, והאוכלוסייה שלו הצטמצמה בצורה מאוד משמעותית בשנות ה-60 וה-70, והודות לשמורה, אוכלוסייה קטנה עדיין מסגשגת, ובשנים האחרונות אפילו עולה. כאן אנחנו רואים נקבה במנוחה באחת הנקודות באחו, והנה זכר, בעל הציצית, עסוק בחיזור. את הקריאות אי אפשר לשמוע, הן מאוד חרישיות. שימו לב לצבעי הסוואה המדהימים של הברווז הזה. אם הוא ללא תנועה בתוך הסוואה, קשה ממש לראות אותו. עוד אחת מהציפורים היפות של השמורה היא הנפה הרגמנית. כאן אנחנו רואים פרט בוגר בצייד של ראשנים. המים מלאים ביצורים חיים. כאן אנחנו רואים אותו תופס ראשנים של צפרדי הנחלים, אולי חפרית. והופ, הוא נבלע. ריבוי הטורפים הופך גידול לפרוחים בשמורת החולה למשימה מאוד קשה. כאן כחודש אחרי החיזור אפשר לראות את האפרוחים הצעירים האלה, בני יומם, נהנים מהשמש האביבית החמימה. אפשר לראות יפה איך הם ניזונים על הגדה במים רדודים, אבל אפשר לראות גם שיש פה שני גילאים. אפרוח האחורי מבוגר יותר בשבוע, והשניים הקדמיים ממש ממש צעירים. אחת האסטרטגיות של ברווזים משוישים היא לייצר גני אפרוחים. מספר נקבות נפגשות ומאחדות את התתולות או את הבקיעות הטריות ומייצרות קבוצות מאוד גדולות, ככה הן יכולות לשמור בצורה יותר טובה על האפרוחים בתקופה המסוכנת הזאת. אפרוח כזה קטן יכול בקלות לאחל על ידי ענפה או ספנון רעב, ולכן הנקבות משגיחות עליהם בצורה מאוד מאוד קפדנית. עושה רושם שהם אוכלים זחלים של ים שושים, קשה לדעת, הם מסננים, תופסים בעלי חיים קטנים במים, בגיל הזה הם אוכלים חלבון, והם גם עושים את זה על הגדה. ברווזים משוישים מאוד אוהבים מים רדודים. סימן ראשון של סכנה והנקבה מיד מגיעה, שימו לב איך היא מאותתת להם עם הזנב הזקור, ומיד עוקבים אחריה ונעלמים יחד איתה בתוך הסבך. בסוף חודש אפריל ותחילת חודש מאי יצא לי לעקוב אחר המשפחות האלה ולראות את הסכנות הרבות, וכאן אנחנו רואים ענפת לילה שמדגימה מה היא יכולה לתפוס.
כשמדובר על סכנות, קל לראות עד כמה השטח הזה מסוכן לאפרוחים. זאת ענפת לילה מתבגרת שתפסה ספמנון צעיר. כאן אנחנו רואים את שני האויבים הכי גדולים אולי של האפרוחים האלה בשטח השמורה. כאן אנחנו רואים ברווזה משוישת מובילה את הגנון שלה בשטח של מים פתוחים, מיצה בהם כדי להגיע אל חוף מבטחים. אחרי שבועיים שלושה אפרוחים גדלים, וכאן אנחנו רואים אפרוחים בשלב התפתחות יותר מתקדם. בגיל הזה הם כבר מתחילים להיות יותר בטוחים בעצמם, וגם הסכנות הולכות ומצטמצמות, בעיקר מבחינת ספמנונים וענפות. ומי ששורד את השבועות הראשונים של חודש מאי, כמו הנקבה הזאת וחמשת האפרוחים שלה, כנראה יצליח להביא אותם לשנתם הראשונה בהצלחה. זה היה בעצם סיכום מאוד יפה של עונת הדגירה של הברווז המשויש בשנת 2007. אם נהניתם מהתצפית, אל תשכחו לעשות מנוי, תלחצו על כפתור הלייק ונתראה בתצפית הבאה.